טום-טום בספר חיי אל נוהרן סימן קוף למרבדת והים שם עד שהרב מלעדי זל והביאו לפניו תורתו של הרב זל וסתה דבריו לפני אנשם והראה להם שאינו כן כמו שאמר דווקם חיים אוהרן מהווה הוכיח להם שהרב מלעדי של האמת הוא לא נאמן מהווה הוכיח להם שהרב מלעדי של האמת הוא לא נאמן חב"ד שקר, תורת חב"ד היא שקר תורת חב"ד היא שקר מלובביץ' שקרן הוא לא משיח הוא לא משיח הוא שקרן מלובביץ' שקרן הוא לא משיח הוא שקרן שקרן, הוא לא משיח, הוא שקרן, לן הרב מלובביץ' שקרן. הוא לא משיח, הוא שקרן, לן הרב מלובביץ' שקרן.